שלום לכם, חברים יקרים, אנחנו בערוץ טוב, איתנו יוני בן מנחם, הפרשן, המזרחן, העיתונאי, מנכ"ל רשות השידור לשעבר, היום עומד בראש הדסק של המזרח התיכון, נגדיר זאת, באייפוק, בכתב העת הרציני והטוב, ואל תוסיף עוד דברים, כי הם עוד לא העבירו לנו כסף עבור הפרומואים שאנחנו עושים להם, אז נעצור כאן, אני ציפיתי למשהו מהם, לא שמעתי מהם בכלל. טוב, לפני כל דבר אחר, יוני, אני רוצה להזמין אותך לצפות בסרטון. לדעתי אתה כבר מכיר אותו, אבל אנא צפה בו שוב, ואני מזמין גם אתכם, בבקשה. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. זהו. כשעורך דין זיו מאור אומר את המילים בפתיח של הסרטון הזה, תראו לכם שערוץ לא קיים, ליבי נצבט בקרבי. ממש כך. סליחה, כי אני סבור שרע הדבר אם זה מה שיקרה. אני אישית מאוד אוהב את ערוץ, טוב תגידו אתה עובד בערוץ ואתה וכולי. לא, מעבר למה שאני אוהב בערוץ. זה ערוץ פתוח, ערוץ חופשי, ערוץ עשיר ברעיונות ובדעות ובמרואיינים, ואנחנו מאוד מאוד רוצים שהקול הזה, הפתוח והנרחב הזה, יימשך. על כן אנחנו צריכים את עזרתכם, היות ואנחנו ערוץ בלתי תלוי לחלוטין באף אחד. על מנת לעשות זאת, מתחת לנגן יש קישור, הישר ללינק, תלחצו ותמכו בנו. זהו זה. יוני בן מנחם, שלום לך. שלום לכם. שמע, בשיחה זו אני רוצה לבחון, אני מסתכל במחאה, קפלן, קרא לזה איך שאתה רוצה, ובקולות הבוקעים משם, ואני שואל את עצמי, אני לא יודע לבחון זאת, אתה תדע בוודאי, איך זה משפיע, ואיך זה מופיע, ואיך זה מתגלם, ואיך הם רואים את זה, אויבינו שמסביב. מדינות ערב, העיתונות, התקשורת. תראה, יש פה שני דברים שהייתי יכול לציין. אתה יודע, אני מתראיין בממוצע פעמיים ביום ברשתות הערביות המובילות במזרח התיכון, כמובן בשפה הערבית, שאותה אני דובר באופן שוטף, ויש שני דברים שמאוד מפתיעים אותי, ואני מנסה לשקף את המציאות הישראלית בפני המראיינים הערבים או המראיינות, זה לא משנה, תלוי בערוצים הסעודיים, יש גם מראיינות, ואני מאוד מתקשה, ואני אגיד לך במה הם טועים, או שאני לא חושב שזה מכוון, אני חושב שפשוט הם מסתמכים על כל מיני דיווחים מגמתיים בתקשורת הישראלית, והם מאמצים את הקו הזה, ואחר כך מתחילים להאמין בו, וכשאני עולה לשידור, ואני מנסה להסביר להם את האמת, כפי שהיא, אז קשה להם לקבל את זה. טוב, יוני שמע, אני לוקח עכשיו את דבריך, אתה אומר שהם, כמעט הייתי אומר טבעי, מאמצים את הקו של, נקרא לזה, האופוזיציה המפגינה. בסדר? אוקיי. אני מנסה להבין מה זה עושה מבחינת הפסיכולוגיה בחברה שמסביבנו, הערבית למיניה ולסוגיה. מה זה עושה באופן ביטחוני? מה זה עושה באופן צבאי? אותו תהליך עליו אתה מצביע, האימוץ. תראה, אז כן, לפני זה רק אני אגיד את שני המאפיינים העיקריים של האימוץ המוטעה. קודם כל, הם חיים בתחושה שהמחאה נגד הממשלה, נגד ממשלת הימין בראשות נתניהו היא אדירה, כן, היא אדירה, ושאתה מנסה להסביר להם שההפגנות שמשדרים אותם בערוצים,
המספרים לא כל כך מדויקים, וזה לא מה שהם חושבים, אז הם מסרבים לקבל את זה. הדבר השני, יש תהליך של דמוניזציה של ראש הממשלה נתניהו, והם בטוחים שנתניהו כל רגע נופל מהשלטון. עכשיו, אני מנסה להסביר להם שאנחנו מדינה דמוקרטית, ויש פה חוק, ואפשר להפיל את הממשלה רק באמצעות חקיקה בכנסת, של פיזור הכנסת, ומכיוון שנתניהו יש לו רוב של 64 מנדטים, אז הדבר הזה בכלל לא עומד על סדר היום. אז הם נכנסים לקטע של העימות בין הדרג הצבאי לבין הדרג המדיני, כל אותה מתיחות שיש בין ראש הממשלה לצמרת הצבאית, ואני אומר, רבותיי, אנחנו לא מדינה ערבית, אנחנו מדינה דמוקרטית, פה אין מהפכות של קצינים נגד השלטון, לא כמו בסוריה בזמנו חאפז אל-אסד שעלה בהפיכה של הקצינים, או במצרים עד ימינו. ג'מאל עבד אל-נאצר. כן. מה נאצר? אחרי נאצר. כן, גם סיסי, עם מורסי שהיה נשיא מצרים. אני מנסה להסביר להם את זה, הם לא מבינים את זה. אחר כך הם מדברים איתי על הפרישה של בני גנץ וגדי איזנקוט מהקבינט המלחמה. אני אומר להם, והם אומרים, הנה, מחר נתניהו נופל. אני מסביר להם, רבותיי, אין לזה קשר, זה לא משפיע על המנדטים של נתניהו, זה לא משפיע על הרוב שיש לנתניהו בכנסת, אתם לא מבינים את זה. אז אני נתקל פה בדברים. אוקיי. יוני יקירי, שמע, נותרו לנו בערך 3.5 דקות. אני התבקשתי היום, השיחה הזאת תהיה קצרה, ברשותך ובמחילה ממך. אתה יודע שאני אוהב לדבר איתך מאוד מאוד וארוך, אבל הפעם זה יהיה קצר. שמע, אני רוצה בעזרתך להבין את אותו מבט, הייתי אומר שהרשע הזה, אדון השרה להוט, תלה אותו בחלל, קורי העכביש שעומדים עוד רגע לקרוס. האם ההפגנות, הם רואים בזה חברה מפולגת? האם האופוזיציה החריפה, הם רואים בזה חברה מתמוטטת, אם כן, חלשה מבפנים? כך הם מבינים אותנו? כן, הם מבינים אותנו, ואם אתה מדבר על חיזבאללה, הם עושים שימוש נרחב בזעקה הכואבת מאוד והמוצדקת של יישובי הצפון ושל המפונים, על מה שקורה ועל זה שהממשלה לא מגיבה בצורה שמצפים בגבול הצפון. זה נושא שהחיזבאללה לוקח אותו ומעצים אותו מאוד, וזה במקרה נושא אותנטי, זה במקרה נושא אותנטי שהם כן מעצימים אותו כדי להראות את היכולת שלהם על ישראל. אני רוצה להגיד לך משהו לקראת סיום שיחתנו, ואני רוצה שאתה, אם אתה מסכים איתי, תרחיב את זה, כי אותי אולי לא יצטטו, אבל אותך כן. אני סבור שחברה מפולגת היא בצרות. אין ספק, מפולגת ממש, עם איבה פנימית, ויש איבה פנימית צרה. אבל אני חושב שחברה במחלוקת זו חברה בריאה, חזקה יותר. דברים מתבררים תוך כדי מחלוקת. הכל פנים בתרבות היהודית שלי, ככה זה. תגובתך? אתה צודק, אני לא חושב שמחלוקת, אנחנו נלחמים פה מול אויב נאצי. יותר חמור מהנאצי, שרוצה להשמיד אותנו, ורוצה לעשות לנו שואה יותר גדולה מהשואה שהייתה לנו השואה המפורסמת אחרי במלחמת העולם השנייה. זה אויב, אני חושב שאנחנו צריכים לשמור על אחדות פנימית, חייבים להפסיק את כל הפיצול הזה והשיסוע הזה משני הצדדים, צריך לעצור את הדבר הזה, צריך לעשות הידברות לאומית, ולנסות תוך כדי המלחמה להתקדם לעבר הסכמות מסוימות. נתתי לך את הדוגמה ברעיון הקודם, שהסכמה על איזשהו אופן של חקירה של האירועים ב7 באוקטובר, הסכמה בין הממשלה לבין האופוזיציה. אנחנו צריכים להיות כל הזמן בהידברות, וצריכים לראות את היעד האמיתי, שזה ניצחון והבסת האויב הנאצי. זה מה שצריך לעמוד מול עינינו, לא דברים אחרים. אחר כך אפשר לריב על הכיסאות של השלטון, אבל המשימה העיקרית היא זו, מכיוון שאנחנו נמצאים בסכנה קיומית. אנחנו לא נלחמים רק נגד חיזבאללה ונגד חמאס, אנחנו נלחמים נגד התמנון האיראני בשבע חזיתות. וזה גדול על מדינת ישראל, מכיוון שהיא עשתה טעויות, היא הקטינה את הצבא במשך השנים, עשתה עוד כמה טעויות, המודיעין שלה לא תפקד נכון, ואנחנו היום, כדי להתאושש, כדי להתחיל להתאושש ולנצח, אנחנו חייבים להגיע להסכמה לאומית ולאחדות לאומית. אין דרך אחרת, חייבים
לדחות את כל הוויכוחים האלה המיותרים, זה לא יתרום, זה רק יזיק לנו במלחמת הקיום שלנו. וזה הרגע החגיגי שבו אנחנו נסיים, ועמדתי במשימה, יוני, 10 דקות לשיח הזה בינינו, וואלה, תשמע, עמדנו בזה, בעזרתך כמובן. יוני בן מנחם, החוקר, העיתונאי, הפובליציסט, המזרחן, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד. תודה לך, תודה לך. תודה גם לכם שהייתם איתנו, שלום ולהתראות. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף שינטר את שידורי הערוצים האלו ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. מאוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם.